הבימה אפרים קישון היה שחור על גבי לבן. דרכו ניסית להביא באמצעות אלגוריה על עכברים את פער העדות בין לבנים ואפורים, כפי שאתה אומר. המחזה הוצג על בימות שונות, כולל יפן. הצגה שזכתה לביצועים רבים היא הצגת הכתובה. מריה של שיחקה בתפקיד ראשי, הייתה צריכה להגיע, אבל היא לא הצליחה להשתחרר מן ההפקה. שולחת לך הרבה חום וקטע כן. מתוך המחזה. בין המפורסמות בהצגות הבידור שלך, אפרים קישון, הייתה הצגת הוא ואי עם אריק לוי ושושיק שני. הרשו לי להזמין את הוא, אריק לוי, ואיתו את היא, שושיק שני. הצלחה של או יוליה באה אחרי הוא ואי. 10 שנים אחרי. 10 שנים. אני אספר לכם. אפרים אמר לנו, ילדים, הגיע הזמן ששוב נעבוד ביחד. זה כשהוא לא רצה פעם. שר לגמת היית באוטו, את זוכרת את זה? כן. אז אמרתי, הם הביאו אותנו הביתה, אז אמרתי לאפרים, וארי גם קפץ על המציאה, ואמרנו, מה נעשה? ואז אפרים אמר, יש לי איזה רעיון על רומאו ויוליה. מה היה קורה אם לא היו מתים? לא, לא, הוא אמר, רומאו ויוליה מתגרשים. מתגרשים. זאת הייתה הבדיחה. יש לי רעיון על רומאו ויוליה שמתגרשים. ואז התחיל מסע גדול של הרבה שנים, ושיחקנו את ההצגה יחד עם הבימה איזה 1,200 פעם. אפרים, בכמה מקומות בעולם מוצג המחזה הזה? אתה יודע על מקומות אחרים? אני אומר לך המקומות שלא הוצג. לא הוצג בלונדון ובניו יורק, חוץ מזה בכל מקום. לפחות פעם אחת. זה נשמע כהנה. גם בבגדד לא הוצג, אבל כל הארצות באירופה זה הוצג. כי לנו יש מקבץ של קטעי טלוויזיה של מתוך אור יוליה, שהוקרנו בתחנות שידור ברחבי העולם. נפתח דווקא בגרסה הישראלית, איתכם שושיק לוי ואריק שני. תודה רבה לך, עמוס יהושפט. למכולת, כמה שאתה זולל. תביא צנון. טוב, אתה יוצא הבוקר? כן. לאן? יש לי משהו. מתי תחזור? בהזדמנות. שלא תאחר, אתה שומע? טוב. מה לבשל לך? מה שאת רוצה. בכל זאת. לא אכפת לי. לקנות לך צנון? כן. כמה? כמה שיש. לקנות? כן, לקנות לי צנון! אז תגיד, למה אתה לא... אני בעצמי כבר צנון, צנון שמן ומופה שאין לי שום שמחה, שום חיים בבית הזה, בור כמלון, הרגמל, הכולל! Ах, няня, ты вся такая мягкая, такая женственная. Я просто влюблён. О, la séparation! А se séparer tout de suite! Oh, ça sera dur, ça sera pénible, ça sera épouvantable. Mais c'est ça que je veux divorcer! Ah, c'est fou, c'est complètement fou. Ah, je me suis vidé le cœur, je me suis exprimé, mise à nu! Ça y est, Juliette, mon destin est entre tes mains. À toi de décider. Juliette, je t'en supplie, ce n'est pas de la rigole. זה בטורקית, אפרים. זה בתיאטרון הלאומי באנקרה. תביא סאונד. זה בגרמניה של שושיק ואריק. Sie wird auch hier etwas hinterlassen, sei unbesorgt. Sag mir mal, gute Arme, bist du noch nie auf der Treppe ausgeglitten? Ja, das kann passieren. Einen kleinen Wechselschritt, eine winzige Pirouette, eine Rutsch, ein Plumps, ein Bau. Yeah.
מדרגות של כסף. כסף, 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 כסף. רק טריפה אחת קטנה, והיא מתגלגלת לה. אחת ושתיים, שלוש, ארבע. והכסף בקופה. כן, סיימנו בגרסה הישראלית של אור יוליה עם אריק לביא ושושי קשני, תודה רבה לכם. אתה מתחיל להיקרא אפרים שלגריסט, ביקורת לא כל כך אוהבת את זה, ואתה קורא לנו ארץ כנען. באלף. באלף, בקוף ואלף. כן, נכון. מהמילה קנאה, וזה מוביל אותנו מעולם התיאטרון לעולם הסרטים, אפרים. את הסרטים התחלת לעשות בעצם בבית. עם מצלמת 8 מילימטר שמלווה אותך הרבה שנים. יש לנו כאן קטע אחד מתוך אחד מסרטי המתח. בתחילה התחלת לצלם את המשפחה, אחר כך עברת לצלם סרטים עלילתיים של דקה או שתיים, משתתפים כמובן בני המשפחה וידידים, שחקן אחר בסרט אחר שעשית. זה כאן אני לימדתי את אורי זוהר, הרב אורי זוהר, איך עושים סרטים. ואני לקחתי אותו לשוק הכרמל וצילמתי סרט שלם איתו, שבו רואים עד כמה הוא בחור נחמד היה. אפרים, העבודה בסרטי 8 מילימטר שאנחנו רואים כאן, היא הייתה בסיס לעשיית סרטים גדולים. אתה שהוצאת את עבודנו מארץ מצרים, תסתכל עליי, איך אני נראה? באמת, האישה צודקת, באמת. אין עבודה, אין שיקון, אין שום דבר. רק שיש בית, כל היום שיש בית. הבית שלי זה בית, זה מחסן ילדים, זה. ריבונו של עולם. תעשה משהו, אה? הכל באמת, הכל זפת, הכל. תעשה משהו, יא ריבונו של עולם. תעזור לי, אה? תעזור לי, יא ריבונו של עולם. מנחם גולן, בוא שב איתנו. מנחם גולן היה המפיק של הסרט סלח שבתי. זאת ראשית דרך לשניכם, אף על פי שאתה מנחם גולן ביימת כבר סרט לפני כן, אלדורדו. אני חושב שזה היה... זאת הייתה הסיבה שאפרים קישון קרא לך, היית בעל מקצוע בקולנוע. קראתם, כן. חיים נתן לי לקרוא את התסריט יום אחד. של סלח שבתי. של סלח שבתי. חיים טופול, כן. כן, קראתי אותו בביתי באותו לילה. הייתי מאושר, והאסון הגיע למחרת, כשחיים אמר לי שקישון רוצה לביים. אבל אני חושב שהשיתפות המשולשת שלנו הולידה באמת את אחד הסרטים החשובים ש... הוביל במשך השנים את עשיית הקולנוע הישראלית אל העולם הגדול. הגענו עם הסרט, אני חושב, רחוק, ואני לא אשכח את אותו יום כאשר אפרים, אנוכי וחיים ישבנו כך באוסקר. And the winner is... And the winner is... ויטוריו דה סיקה. ויטוריו דה סיקה. אבל לא היינו רחוקים, וזה היה כבוד גדול להיות ליד ויטוריו דה סיקה. ובאמת, הסרט סלח עשה... היסטוריה. זה, אם אתה מאשר לי, תזכיר שזה רץ 9 חודשים בניו יורק. נכון. זה באמת הם הביאו אותך, אפרים, להפקת הסרט השני שלך, ארבינקה, שהשתתף בו טופול, יוסי בנאי ואחרים. הסצנה של שוד מפעל הפיס מתוך הסרט ארבינקה היא אחת המצוטטות בשיעורי הקולנוע בבתי הספר בארץ. אבל אנחנו עוברים לסרט הבא, תעלת בלאומילך.
נדמה לי שהפקת תעלת בלאומילך, אפרים קישון, הייתה ההפקה הגדולה ביותר, אחת ההפקות הגדולות ביותר שנעשו כאן בארץ. אני חושב לא אחת, אלא לפחות בין ההפקות הישראליות, בלי ספק. הישראליות, כן. הרי בנינו את רחוב אלנבי. בומבה צור, מה לומר לך, מעטים השחקנים שהביאו את האווירה של הומור איתם, עם עצם הופעתם. סיוע של הסרט תעלת בלאומילך, הוא כמובן חגיגת פתיחת התעלה ברחוב אלנבי, התעלה והרחוב שנבנו בשטח האולפן. אתה צילמת הרבה מאוד קטעים. אנחנו עוברים מאותם צילומים שצילמת בבית לצילומי הסרט. עשית את הסרט השוטר אזולאי, אמרו שזה אחד הסרטים הרגישים ביותר שלך לאחר כל הפרודוקציות הגדולות. מילה על דמותו של שייקה אופיר שליווה אותך בסרט הזה, ליווה בתפקיד הראשי. תראה, שייקה הוא היה, קשה לדבר על זה, על אדם שהוא כבר לא איתנו, כי זה נשמע כמו הספד שכל המשפים, הוא באמת היה גאון. הוא היה גאון של עולם התיאטרון. לעבוד איתו היה, לא רק תענוג היה, אלא היה מאוד מאלף. מאוד מאלף. הדמות של השוטר אזולאי זה לא נולד בדמיוני. הוא שיחק את השוטר בארבינקה, שאתה השוט, כן. בתעלת בלאומילך אני כבר הרגשתי שאני צריך לתת לו יותר תפקיד, והוא שיחק שוב שוטר, כן. ואז אנחנו שנינו גילינו שזה בעצם הדמות כל כך כובשת, שכתבתי בשבילו סרט שלם. אני צריך לומר לך שבעיתוני העולם כתבו שהוא צ'פלין. והוא באמת היה בסרט הזה, אין לי מילים. הסרט הזה זכה לגלובוס הזהב וגם היה מועמד כסרט הזר לאוסקר. לא רצית לנסוע לטקס ואז צלצל לך העיתונאי איתור, איתור. נכון. אתה הוכחת עם הומור המתוחכם שאפשר להגיע לארצות הברית ולכל הקהל בעולם. ולכן מה שאמרו על ברודי בספורט, שהוא שם את ישראל על המפה בקולנוע, תעשיית הקולנוע הישראלית, אין שום ספק, קישון שם את הקולנוע אותנו על המפה. מתוך השוטר אזולאי נשאר לנו השיר שכתבה נורית הירש למילים של אהוד מנור ושר אושיק לוי, שיר מתוך השוטר אזולאי. 10 שנים לפחות הוא מהלך בין הצללים, שוב ושוב סופר את הגלגלים. 10 שנים לפחות הוא מהלך בין הצללים, אין מי לאהוב או לעזור. לו להשיב ניתן את מחוגי הזמן, איזה עולם נפלא הוא היה בוננו. רק להשיב ניתן את שחלף מזמן, איך העולם אז היה משתנה. בוקר אפור באוויר, הסמטאות כבר לא שלו, שוב אומרים לו לך, שוב אומרים לו בוא. בוקר אפור באוויר, שוב משנה את התמונה, שמש את יוצאת מן עדנה. אושיק
יצחק לוי. אפרים קישון, על אף ש... ספר הבימוי שלך כל כך מדויק, ספר בימוי הסרטים וכל סצנה מצולמת ומצוירת על ידך וכל מבט של פנים ותנועת יד, סרטים זה לא דבר בטוח, זאת לא חברת ביטוח, בכלל בידור. ואתה היית עד גם לכישלון מה שאומרים. נכון. מתכוונים לסרט השועל בלול התרנגולות. כן, זה דבר די כאוב. הכישלון כאוב לא כשאתה נכשל, כי הרי כל יוצר נכשל באיזה מקום, אלא כשאתה לא מסכים עם הכישלון. הרבה פעמים אני אמרתי, כן, זה היה לא מוצלח, או שזו הצגה הזאת די עלובה, ואני הסכמתי עם הקהל או עם המבקרים. הפעם אני ראיתי את ה... ביום העצמאות הקודם, ראיתי בטלוויזיה, ושוב אהבתי את הסרט. וזה הכישלון האמיתי. כשאדם לא שותף לכישלון, ולא מבין אותו. כישלון או הצלחה, אתה מקבל תעודות יצואן מוסמך ממשרד המסחר והתעשייה, ושורה של תעודות כאלה מצויות בביתך. מבקרי הקולנוע בטח באותו זמן יערכו דיסרטציה על הופעותיו של אפרים קישון בסרטים שלו, כפי שהיצ'קוק עשה, נדמה לי שבכל סרט רואים הבהק או הבזק של הופעתך. השד יודע למה. אני חושב שכל במאי קולנוע יש בו הדחף הזה, לראות לשנייה אחת את עצמו על הבד. אפרים קישון, כאן על מדפי הספרים, יש ספרים שלך בכל השפות, בכמה שפות בעצם כתבת, תרגמו את הספרים שלך? 31. יש לנו רק חלק קטן מן הספרים האלה, אבל תמיד שווה ונשאלת השאלה, אתה יליד או שחיית בתקופת השואה, את הסיפורים שמענו כאן הערב, כיצד אתה מרגיש עם הצלחתך בכל העולם, אבל בעיקר בארצות דוברות גרמנית? השאלה הזאת חוזרת ונשאלת, היא חלק מאפרים וחלק מהשאלות ששואלים אותך. נכון, השאלה הזאת חוזרת לא רק כאן, אלא גם בגרמניה עצמה. ותשובתי כאן, בדיוק כמו שם, שאני מרגיש שזה הניצחון הגדול ביותר שיש לי. הניצחון, אמרתי, משום שאינני יכול לתאר לעצמי נקמה יותר גדולה בהיות הטרף הנאצים, מאשר העובדה שהבנים והנכדים שלכם הם ההסידים הכי גדולים של הפשפש לשעבר, היהודי אפרים קישון הופמן פרנץ. ואם הידידים שלי מצפים ממני שאני, פליט השואה, אשב בבית ואני אבכה, כשגרמניה תוססת ופורחת, כן? לא. הנקמה שלי שאני כותב על הארץ, בעברית, על הבעיות שלנו, בשביל הישראלים. והנקמה שלי שעם זה אני נהפך מה שאני בשפה הגרמנית היום. ואל תשכחו שגרמניה של היום, ריבונו של עולם, שני דורות הלפו. אני לא יכול להתייחס על הנכדים של הרוצחים, אחרת כמו שאני מתייחס לכל אדם, אחרת אני בעצמי נהפך לנאצי. משהו על טבעה ש... מאותקים, ותורגמו ל-40 שפות מצרפתית ואנגלית ועד סינית וקוריאנית. אבל בראש ובראשונה הוא תיעד באהבה ובחוסר רחמים את חבלי הלידה של חברת המהגרים שלנו. משפחתיות, לאומיות, מלחמות, בירוקרטיה, ובעיקר מתח בין עדתי בתקופה שעוד לא היה כאן בכלל שיח עדתי. סלח שבתי בגילומו של חיים טופול עורר את זעמו של הממסד, בעיקר עצבן את ראש הממשלה המנוחה גולדה מאיר, אבל היה לשובר קופות ענקי. סלח שבתי עם ההומור פרק את ה... את ה... את המתח הזה, קיבה את ה... את ה... את ה... את חוט ה... את המרעומים הקטנים שעמדו להתפוצץ. החותם שהטביעו קישון וסלח שלו ועשרות סרטים נוספים. אז כבר הגענו!
הפרמיה. וגם מאות תוריו, ספריו, מערכונים וסדרות טלוויזיה היה כל כך עמוק, עד שכמו הביצה והתרנגולת, קשה בדיעבד לדעת אם קישון היה גאון תיעודי שהקדים את זמנו ואפיין את הסטריאוטיפים העדתיים הכואבים והמביכים ביותר של החברה הישראלית, או שאולי בכלל הוא שהמציא אותם והשפיע על דורות של יוצרים. אני נלחמתי נגד הקיפוח של עדות המזרח כשהיה מספרם 11% מהאוכלוסייה בארץ. אני אוהב אותם, הוסיף בריאיון ההוא בנימה אפולוגטית. ניצול שואה שעלה מהונגריה, ובין 22 פגש בשפה העברית, הכניע אותה, ומאז לא הפסיק ללהט בה. שפה מדוברת עם שפה גבוהה, יוצר עברית חדשה, רבת גוונים, גמישה ומשועשעת. 50 ספרים הוא כתב, בהם אין כמונים, ספר משפחתי, העולה היורד לחיינו, באחד האמשים, בגרמניה מחר יותר ספרים מכל סופר אחר. אני רק אמרתי בשבילי סיפוק גדול, כשאני יודע שהנכד של התליין שלי עומד בשורה כדי לקבל את העתימה שלו. סליחה שניצחנו, כתב אחרי הניצחון בששת הימים, הוא היה ימני, למעט פרק קצר של תמיכה ברבין המנוח בעת הסכמי אוסלו, חשב שישראל היא נס מפואר, תאב סרבנים, שנה את ערפאת. הוא לא מעוניין במדינה פלסטינית, זה הסיוט שלו. מערפאת ועד הזוטות המשפחתיות, רננה שלנו, כתב על ביתו התינוקת, ברב המחר העולמי, ספר משפחתי, אינה אוהבת מוצצים, אלא מוצץ אחד בשם צצי. יש צצי, יש שלום. הייתה מאוהבת במוצצי, קראנו לזה, כן? זה היה המוצץ היהיד שהיא הייתה מוכנה למצוץ. חצי מאה הוא היה חלק משלישיית עולים מהונגריה שהפכו למעצבי ישראליות. הוא, תומי לפיד, והקריקטוריסט דוש, אביו של סרוליק, שגם הוא הלך לעולמו. ביום ההולדת ה-70 של חברו תומי, ברך במיזנטרופיות אופיינית. יש לי עם תומי יחסי אהבה קנאה. תומי אוהב אותי, ואני מקנה בו שיש לו את מי לאהוב. אפרים היה עיוור לקודים החברתיים. כל מיני דברים של נימוסים ושל חנופות לא עבדו עליו בכלל, ובגלל העיוורון הזה הוא תמיד ראה את האמת שהיא מאחורי ההתנהגות, את האמת במערומיה. בישראל הטרנדית, קצרת הרוח, הסוגדת לכוכבים שנולדים וקווים, הוא נחשב לפעמים פסה, לפעמים ימני מדי, לפעמים גלותי מדי. בפרס ישראל שכל כך רצה בו, גם אחרי שנאתר במאות פרסים עולמיים, זכה רק לפני 3 שנים. המרירות בשל הפער העצום בין זה ובין התהילה והאהבה.